אז מה קורה חברים, כאן הפרק של מוביז, והיום הסרטון, נעשה סרטון על טרייד, ואם הוא יהיה סקאמר, אז נעשה לו סקאמר גט סקאם, עד שהוא יבכה ויגיד שאתה עושה סקאמים, ואם לא יהיה סקאמר אני אביא לו הרבה נשקים, אבל לא, שלא עשיתי טרייד לג'יט אחד, שעשיתי כמה. טוב, אני שנייה. הלו גבר? שומע? אתה רוצה אדיטור משהו? נשק כזה 130, סבבה. 130, פול פרקים. אני יכול להוציא לך חרב מודד. עם שתי אלמנטים, את זאתי, לבל 71. אני אוסיף לך גם 135. לא אמרות שזה כמו שצריך, אבל סבבה. יאללה, אני פותח טוב. וואו, למה אחי, למה? למה, למה, נו? טוב, בוא, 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 בוא תראה את חוזר, בוא. בוא תראה את חוזר. אתה יודע מה אחי, מה אתה מציע לי על כל אלה? על מלא מ-44, בוא, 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 בוא. בוא. מה אתה מציע לי אחי? על סטאק אפישן, סטאק אני וסטאק הזה. אתה יודע מה? נפנק וסטאק הזה וסטאק הזה. הכל פה סטאקים. זרוק, זרוק בצד. הכל פה סטאקים, תציע כמה נשקים וזרוק בצד. אתה רוצה אדיט? אני אקח זרוק בצד כמה נשקים. סבבה. יאללה בוא אני פותח. יאללה, מחזיק את הקיר. סכם גד סכם אח שלי. אני גם זה 130 שלו. חכה רגע חברים, אני אשים אותו על מיוט. טוב חברים, או דפק מה שמתי על מיוט, רגע. טוב חברים, כאן אני לא יודע אם הוא שומע אותי, אבל הוא היה סקאמר, אני עשיתי אותו טרייד אחרון ונסיים. ונדפוק לו סקאם, וואו וואו וואו, יאללה. הלו. סבבה, סבבה. חכה רגע. בואו ככה את האחרי. יאללה, מה יש לך להציע? על כל הנשקים שלך. על הנשקים שלך. 130 שלך, 130. ופלוס כל הסטאקים שאמרתי. זרוק את כל הנשקים שיש לך באינבנטורי. הולך אחורה. כל האינבנטורי, חוץ מחומרים. הכל פה סטאקים. אתה יודע מה אני גם... אם אתה אלמנטורי? טוב. אוקיי, אני שם אותך על מיוט. טוב חברים, כמו שרואים יש לי פה מלא 144 והוא לא יודע מזה. אני אזרוק כמה, ואז הוא יחשוב כאילו שזה כל האלמנטור שלי והכל, אבל יאללה. הלו.
סבבה, סבבה. נזרוק עוד... הכל פה 144. סבבה, יאללה, בוא אני פותח. חכה. איך אני יודע שאתה לא עושה לי הסכמה, אבל... טוב, סבבה. אתה יודע מה? טוב חברים, אז זה הסרטון של היום, וזה עולה ליוטיוב. אתה יודע מה? אני אתן לך צ'אנס אחרון לנשקים שלך, המכוערים האלה. יאללה בוא. לא! יש לך צ'אנס אחרון לקחת את הנשקים, סבבה? חכה שם, אני בא. אלק לא סקאמר. יופי. יאללה, אתה מוכן? איפה אתה? בוא. צ'אנס אחרון. אתה פה לידי? קפוץ. חכה. אתה יודע מה? עכשיו תעמוד פה ואז תקפוץ. אפילו פה. טוב, עזוב, עזוב, בואו נתן למקום אחר. אבל מה, אין לך כלום באינבנטורי. טוב, אתה יודע מה? אני ארציח את הנשקים אבל בתנאי אחד. אז תחזור אחריי. אם נהנתם מהסרטון, לא לשכוח לפרגן בלייק. טוב, אז אין אינבנטורי. נו סב, לא לשכוח לפרגן בלייק. ואם אתם רוצים תוכן כזה, לא לשכוח להפעיל את הפעמון. יאללה ביי.